כולם, הרבה אנשים שואלים אותי איך אני מצליח לעשות מצגות פרזי בעברית. אז החלטתי לעשות וידאו ולהראות לכולם. אם אתם נכנסים ליוזר שלי, אתם תוכלו לראות את copy of Hebrew fonts. זה קופי של מצגת שמישהו אחר עשה ואני העתקתי אל הפרזי שלי. אנחנו פותחים מצגת חדשה שלנו, של פרזי, ואנחנו רואים שאם אנחנו נכתוב בעברית, נקבל כאלה. אם אנחנו נכתוב באנגלית, זה נראה מצוין. איך פותרים את זה? הולכים ל-Copy of Hebrew Fonts, לוחצים על Edit. Copy of Hebrew Fonts, פתחתי את זה כבר. אנחנו נכנסים ל-Customize. הכל מוסבר כאן במצגת עצמה, אבל בואו אני אראה לכם. Customize. גוללים למטה, Advanced, Use Prezi CSS Editor, CSS הוא שפת תכנות לעיצוב. אנחנו מסמנים הכל ב-Ctrl A ומעתיקים Ctrl C, הולכים למצגת שלנו, עושים את אותו דבר, Customize, Advanced, Use Prezi CSS. מסמנים הכל ומעתיקים לתוכו, apply. השינויים של הצבע זה משהו שאנחנו יכולים לשנות אותו אחר כך, לצורך העניין כאן, hey. ואז אנחנו נלחץ כדי לייצר טקסט חדש, ואם אנחנו עושים את זה בעברית, זה מופיע. אז זה כותב הפוך. מה שעושים זה פותחים חלון חדש, היפוך טקסט. ובוחרים את אחד מהם. כותבים כאן. הופכים, קונטרול C. חוזרים למצגת, Ctrl V, וזה נראה אחלה. שתדעו, אם כותבים יותר משורה אחת, הוא הופך את השורות. ולכן, כדאי שתשימו לב לזה, לא בעיה להחליף את זה אחר כך פה בתוך הפרזי. זה מתיישר עדיין לשמאל, ופרזי לא מותאם לעברית, אבל בכל זאת, אפשר לעשות מצגות בעברית. אני מקווה שנהניתם ולמדתם. רק נזכיר לכולם, פרזי פותח את המצגת החדשה שלי, נכנס ל-Copy of Hebrew Fonts. אגב, כדי להעתיק את זה אליכם, אתם יכולים ללחוץ כאן ולעשות העתקה אליכם. זהו, מקווה שלמדתם ונהניתם וזה עזר לכם. יאללה ביי!